מעלה, מטה, מטה, מעלה! פת יביל גם כאן, גם הלאה. רוח פת, מי לא ישמע לה? כפר, בעיר! מטה, מעלה, מעלה, מטה. הנה בא אחד. איפה אתה, דמטריוס? דבר! מוכן, דיזיארי! שלח! איך הוא מגיע? שוב, דבר! פחדן שפן, ברחת אך בראש. מלח שיחים! איפה קמה את הראש? אתה פחדן! צופח לרומים, סך לשיחים שאין בו רחמים ואז לא בא. בוא ילד, בוא גמד, אלקיע אותך בשוט, לא מכובד לשלוף עליך חבר. רץ קדימה ואומר לי, בוא, אני מגיע והוא כבר לא פה. מובל זריז וקל רגליים, אני דולק והוא מהיר כפליים. עכשיו, השביל קטוע ומשובש. אשכב לי פה. עלן היום חדש, אם רק תשלח לי קרן או חיוורת, דמטריוס ילמד פה דרך ארץ. מדוע לא תבוא, פחדן? חכה לי, התנעז, חכה לי כאן. אתה בורח עכשיו, נושא רגליים? אין לך דם להביט לי בעיניים! איפה אתה עכשיו? הנה, בוא, הנה! אבל תגיד, אתה צוחק ממני? חכה, אל תשלם על זה ביוקר עם פרצופך הרי עם אור הבוקר. לך. על ערש כפור מחר אפגוש אותך.